אנחנו חזק בהלכות צדיקים, התחלנו אתמול. אחרי שאנחנו סוגלים לסוגיות של הגמרא וכל הלכות צדיקים. ראינו שזה נאמר, מי יגור באוהליך ומי ישכון בהר קודשך, הולך תמים ופועל צדק, ידוע מדי לבוא וכו'. אז אומר ככה, בעל אורחות צדיקים, שמכיוון שהזכרנו יתרון מעלות האדם, ראוי לנו לברך חשיבותו וגנותו, טובו ורעתו, עד שיהיה לפני המשכיל דרך הישר ויגיע חצר המלך. כבחר נפשו בכל כוחו במידות הטובות, כיוון שיש לו ברירה, יזרוק הפסולת ויקח הסולת. כיצד? יש אדם שהוא בעל חמה, כועס תמיד. זה טבעו. ויש אדם שדעתו מיושבת עליו. ככה כזה. ואינו כועס כלל. כי מעט לכמה שנים. ויש אדם שהוא גבל לב ביותר, ויש לו שפל רוח מאוד. ושהוא בעל תאווה ולא תצבע נפשו מהלך בתאוותו, ושהוא טהור גוף ביותר ולא יתאווה אפילו דברים מועטים שהגוף צריך, ויש בעל נפש רחבה, לא תצבע נפשו מכל ממון שבעולם, כמו שנאמר, אוהב כסף, לא יזבע כסף, ויש קצר רוח שדל אפילו בדבר מועט ולא ירדוף להשיג כל צרכיו. שדל לו אפילו בדבר מועט ולא ירדוף להשיג כל צרכיו. ויש הוא מסגף עצמו ברעב וקובץ על יד, ואינו אוכל פרוטה משלו אל הביצה הגדול. ויש הוא מאבד ממונו בידיים לדעתו. והדרכים האלו ושאר הדעות, כגון מהולל ועונה צר, עין ונדיב, אכזר ורחמן, רך לבב ואמיץ כוח, וכל כרצה בהן. וכל הדעות המידות יש מהן שהיו לאדם מתחילת בריאתו לפי טבע גוף. ויש מהן דעות שטבעו של אדם זה מכוון ועתיד לקבל אותה מהרה יותר משאר דעות. מעניין, כלומר... זה הלכות דעות, זה לא? זה אורחות צדיקים. אורחות צדיקים. כן, זה רק דמה. כן, זהו, זה, אבל כנראה שזה... הוא השתמש ברמב"ם. ברור. כן, זה אומר, יש אדם שהוא נולד עם מזג מסוים. כן. אדם שהוא לא... זה לא נולד איתו, אבל הוא קרוב לזה. ויש אינם לאדם בתחילת בריאתו, אלא לימד אותם, למד אותם מאחרים, או שפונה ליבו מעצמו לפי מחשבה שעלתה בליבו, או ששמע שזאת הדעה טובה לו, וראוי ללך, ונהיג עצמו עד שנקבעה בליבו. כן, בקיצור יש, נקרא לזה שלושה מדרגות, מצבים. מצב שאדם נולד ככה, מצב שאדם לא נולד ככה, אבל הוא קרוב לזה, ויש אדם הוא רוכש, כן. יש מידה שצריך להשתמש בה ברוב המקומות, ויש מידה שצריך להשתמש בה מעט. וזה דומה לעושה תבשיל, כן? כמו אלחנה. וצריך ירק ובשר ומים ומלח ופלפלים. וכל אלו אמינים, צריך לקח מכל אחד כשיר, מזה מעט ומזה הרבה. אם ימעט הבשר, יהיה רזה. אם ירבה מלח, לא ינחה מחמת מלכו. וכן כולם ימעט במה שצריך הרבה, והרבה מה שצריך מעט, יהיה מאכל מקולקל. ועל הבקי, שיקח מכל אחד משקל הראוי, אז יהיה המאכל ערב ומתוק לאוכלם. וכעניין הזה במידות. איזה דימוי יפה. יש מידות שצריך לקח מהן מרובה, כגון הענווה והבושת ודומיהן. ויש מידות שצריך לקח מהן מעט, כגון הגאווה ועזות ואכזריות. לכן, כן, אנחנו נגישים את זה בפרשה, צריך אכזריות. איפה צריך אכזריות? נכון? ונוהגים לעשות, ונוהגים בביזיון. נוהגים בביזיון, פשוט, לא משום, ככה אין לקוח בזה, אז נוהגים בביזיון. וכאשר מבזים אותו, אז,
אז תשמע, אז אתה מתחיל לבקש שיתנצלו, אז מסתכלים עליך כמו על המטורף. אז פה אסור למחול. פה אסור למחול. כן. חז"ל אומרים, כל תלמיד חכם שאינו נוקם ונותר כנחש, אינו תלמיד חכם. מה הפשט בזה? אני שמעתי פשט הכוונה שהנחש, כל מה שהוא אוכל, טעם עפר. בסדר, תנקומנטים טוב, אבל בלי רגע של הכוונה, בלי... רק לפחוץ. יש אולי איזה פרושים אחרים, אני לא יודע. יפה. יכול להיות שזה גם עניין של... יש בפרט, הוא אומר, צריך לקחת מרוב, מענווה, מעט מחזות. יכול להיות מצב שאדם הוא במלחמה. אז צריך להתעזר בעיקר בגבורה ואכזריות כביכול. ולשים בצד כרגע את הענווה וכו'. אבל ככלל, בדרכו, במצב הטבעי של החיים, רוב הזמן אדם צריך בוודאי על הרוב להיות רחמן וביישן. במצב נורמלי. בדיוק. אם החיים מפסיקים להיות נורמליים, אז בן אדם שמתנהג בצורה שקולה הוא הכי לא נורמלי שיכול להיות. אבל יש מידות, בוא נראה. לכן להיות האדם שוקל בפלס המאזניים לקח מקום מידה שיעורה, לא יפחת ולא יוסיף, בזה יגיע לתכלית הטובה. בעצם כל אחד מאיתנו הוא בעל רוקח, שהוא צריך לדייק. כל דבר, כל מידה, לקחת בדיוק את המידה, הרי זה הלשון שלהם, כל המידות, שכל דבר הוא דבר ימדוד במידה המדויקת לו ביותר. תדע ותבין, מי שטבעו נוטה למידה רעה, או שהורגל במידה רעה, ולא ייתן אל ליבו לשום ממנה, אך תמיד מתגבר בה, זה מביא אותו שימאס ויגאל, במידות טובות. מעניין. וכמו שרוב הכאב והצער והיסון הוא חולי הגוף, כן רוב מידות רעות הם חולי הנפש. כן, זה מערבב אותך לגמרי. זה לא טוב, יש לי איזו בעיה נקודתית. אם יש משהו שהוא מתגבר, זה כמו עוד פעם, כמו תבשיל, שיש בו משהו שהוא לא מאוזן, זה לא רק הוא בעייתי. טוב, אז יש לי פה יותר מדי מלח, אז... מדיח את הכל. כן? זה מקלקל את כל התבשיל. ככה, אפילו מידה אחת. אם היא לא מדויקת, היא לא במידה המדודה לה, היא פוגעת בכל המרקם של האישיות של האדם. וכמו שבחולי הגוף טועמים המר מתוק והמתוק מר, כן, זה הרמב"ם, ויש מן החולים שמתאווה למאכל שאינו טוב לו ושונא מאכל הטוב, הכל לפי רוב החולי, כך יש בני אדם שנפשותיהם חולות, איי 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 איי, השם יצילנו, ואוהבים הרעות, ושונאים דרך הטובה, ומתעצלים ללכת בה, והיא כבדה עליהן מאוד לפי כל ים. וכן ישעיה אומר באנשים הללו, הוי אומרים לרע טוב ולטוב רע, שמים חושך לאור ואור לחושך, שמים מר למתוק, מתוק למר. ועליהם נאמר, עוזבים אורחות ישר, ללכת בדרכי חושך. עוזבים אורחות יושר, לא ישר. עוזבים אורחות יושר? ככה זכור לי. יכול להיות. העוזבים אורחות יושר, יותר מסתבר, כן. העורכים הזאת, העוזבים אורחות יושר, ללכת בדרכי חושר. איפה זה? במשלי, לא? במשלי, פרק ב', פסוק י"ג. יפה. אז בעצם אנחנו רואים שיש לנו אבוידה. לא לברוח לגמרי מכל מידה, כי כל מידה יש לה מקום. אבל עם זהירות יתרה, אז הוא לא אומר ככה. עד הטיפה חמונה, אבל לא. אז אנו אומרים, שמינית שבשמינית. ויקבע ליבו בדרכי השם. הכל תלוי במצב. גם כעס, איך טיפה לפעמים... הכעס הוא משגם לו, רק להראות פנים של כעס. כעס הפנים. הוריד לך דאורייסה. לא, לפעמים, תשמע, אתה תלוי... הכל תלוי במצב חברתי, הכל תלוי באיזה חברה מסובבת אותך ושאתה חייב להישאר בה.
אז כל מידה ומידה זה יש לו את המקום נכון. טוב, שנזכה לשמוע את הדברים האלה ולהיות מדויקים.